כבוד ראש העיר, חברי התזמורת, נכבדיי כולכם, עונג לי לברך את התזמורת של ירושלים במלאת לה 75 שנים. אני חושב איזה מזל יש לנו שהייתה לנו תזמורת לפני שהייתה מדינה, ככה שהמוזיקה חינכה אותנו גם כן, לא רק הפוליטיקה. אני רוצה להגיד לחברי התזמורת שרבה מאיתנו חונכו באמת על ברכי הנגינה שלכם, אז עוד לא היו כל כך הרבה טלוויזיות בכל ישראל, ובעצם הקהל לא ישתנה, המנגנים ישתנו, בפני שיש רק חלק קטן ישראלי וחלק גדול של עולים מברית המועצות ובמקומות אחרים, ואנחנו גאים על כך מאוד. תודה וערב טוב. Thank you.
Thank you.
Thank you.
התזמורת היא הבית אמנותי שלי כבר 34 שנים. התקבלתי על ידי גרי ברטיני. הייתה אז ישראל אחרת, וירושלים ודאי שאחרת, כי כל חלוקת האוכלוסייה השתנתה. היו תקופות של זוהר, והיו תקופות של זוהר מאומם, עליות וירידות כמו בכל גוף תרבותי. בסך הכל, אני מאמין שלאורך השנים החוויה נשמרת. בזמן קונצרט אתה יכול גם לקלוט את הקהל אם הוא נהנה, מתחבר, מתרגש, אפשר מכאן לראות את זה? ממש לא, אני, גם אם אני יכול... יש לי אור בעיניים. לא, אני נורא נזהר כדי לא לצאת מריכוז. חס וחלילה שדברים יסיחו את דעתי, מספיק חצי שנייה שאני בחוץ ופיקששתי כניסה, ואוי ואבוי. זאת אומנות שנעשית בזמן, אפשר לתקן, כן? אז כל דבר קטן יכול באמת לשיח את הדעת. אנחנו... המאומנים כמה שפחות לשים לב לזה, אבל לפעמים זה קורה. השיעולים באמת מפריעים? לפעמים בפיאניסים או שיעול, אוקיי, זה עובר מהר, אבל הסוכריות עדיין ממשיכות, ולפעמים הטלפון ממשיך, או לפעמים בן אדם ככה זז ותופס את שדה הראייה, או איזה פלש, נותן לך בעיניים בומבה, פתאום אתה לא רואה את התווים ואתה לא רואה את המנצח, זה הדברים שמפריעים, כן. איך מסתדר... דאבל כנרת ראשונה. מסתדר מצוין, זה כמו פיילט וקו-פיילט, מתחלפות ומצוין. זה אומר שיש יריבות? בכלל לא, אין שום יריבות, יש הבנה ושיתוף פעולה. בכלל כוח נשי בתזמורות נכון להיום לפי דעתי גדל משנה לשנה, ונשים משתלטות לפי דעתי על הענף הזה. גם על מקומות ראשונים. גם בתזמורת הזאת יש כבר מסורת של נגניות ראשונות, אז אנחנו לא הראשונות. אז הנה עכשיו הסוד הגדול לכל מי שראה אותנו וחולם לנגן בתזמורת. כמה שעות מתאמנים כדי להיות הכנרת מספר אחת? תראה, אם זה רק להתאמן, אני יכולה להגיע, אם אני פנויה כל היום, ל-4, 5, אולי 6 שעות, אבל אם זה יחד עם העבודה... ועוד עבודה, זה יכול להגיע לרמות של 12, 13, 14, 14 שעות. 14 שעות נגינה ביום. טוב, אני סופרת גם את הנסיעה, וגם את הקפה, וגם את ההפסקות, זה חלק בלתי נפרד. וזה יכול להתחיל, כן, ב-7 בבוקר, ולהסתיים כשמסתיימים קונצרטים. והנה עכשיו, בתזמורת, זוג נשוי עירית וריצ'רד. שלום, ערב טוב, עירית. שלום. ערב טוב, ריצ'רד. ערב טוב. לכל כמה שנים ביחד וכמה שנים בתזמורת? אנחנו 41 שנה ביחד. ובתזמורת מ-89, זה 23 שנה. זה שונה להיות זוג גם בחיים וגם כאן על במת הקונצרטים? אנחנו כל כך הרבה שנים ביחד שאני לא יודעת מה זה דבר אחר. זה מאוד טבעי לנו. אז בכל זאת בבית ישנה איזושהי תחרות אולי בין הכלים? לא, אין תחרות. זה כבר כל כך הרבה שנים שאנחנו רגילים להתאמן כל אחד בחדר שלו. שומעים מה שהשני עושה, אבל אנחנו לא מתערבים, לא עושים קומנטר על הנגינה, ואנחנו יודעים גם פה, כשבאים לעבוד ביחד, אנחנו כבר לא חושבים שאנחנו זוג, היא צ'לנית בסקציאלית שלו, ואני ויולן. יש לנו מנהל אומנותי חדש, מאוד מאוד מוכשר, מלא אנרגיה, שאני מקווה יוביל אותנו להישגים עוד יותר גדולים. If you ask me how do you feel before the concert, of course a little bit stage fear, but in the same time a great joy because it's opening a new season for the orchestra, but it's opening a new era as well because I'm the new music director, so we bring a lot of project, a lot of ideas, a lot of hopes, and for the future, so it's both a big challenge and a great joy. אז תאמר לנו, מה הסוד באמת של המוזיקה הנצחית, המוזיקה הקלאסית? I think people still like beauty. Beauty is not all in art, it carries a lot of emotions. Classical music carries a lot of emotions. And people come to the classical music to experience emotions. And my task as a music director is to try to introduce them to new ways to enjoy those emotions and this beauty through the classical music, but bringing it to a larger concept with modern composers and even opening to other kind of music like jazz, pop, etc. So I like to open the symphonic to those words, and that will bring the new generations as well.
מה הסוד של המוזיקה הקלאסית? תשמע, זה נכסי צאן ברזל. אלה היצירות ששרדו את מבחן הזמן ואת מבחן ההיסטוריה. הרי ההיסטוריה עושה סינון טבעי, מה שנקרא. מצאנו את אמא של נמרוד לב, ואת ניגנת כאן בשנות ה-70. ניגנתי פסנתר וכלי הקשה. וכלי מקלדת וכלי הקשה. אז קודם כל, מזה אנחנו יודעים מדוע הבן שלך נהיה מוזיקאי מצליח. כן, אבל על זה יש לו סיפור, שכשהייתי בהיריון עם תומר לב, אז ניגנתי מוזיקה קלאסית, אז הוא נהיה מוזיקאי קלאסי. כשהייתי בהיריון איתו, עם נמרוד, אז הייתי בגשש החיוור, אז הוא יצא מוזיקאי, הנה הכל יצא מהבטן. אז מה סודה של המוזיקה הזו שהיא נצחית? היא נצחית, ואפילו כשאנחנו מדברים עליה, כשהיא כאילו מוזיאלית, אנחנו קשורים אליה בנימי נפשנו, אני לא יודעת מה הייתי עושה בלי המוזיקה. מה שאני הייתי מצפה בעצם גם מהתזמורת, שתיתן גם, אתה יודע, קונצרטים בשילוב המוזיקה הקלה במסגרת רשות השידור ותוכניות טלוויזיה ורדיו. התזמורת היחידה שכל קונצרט שלה מוקלט ומשודר בכל המוזיקה, והוא נחלת כל עם ישראל, לא רק למי שיכול לבוא לאולם ויכול לשלם כסף. וזה, אנחנו נכס לאומי בכל המובן, עם היסטוריה מפוארת, וזו תרומה גדולה לירושלים שנאבקת על צביונה ונאבקת על המשך האופי הפלורליסטי שלה, ואנחנו, זה לא סתם עוד תזמורת, זה תזמורת עם עוגן תרבותי מאוד חשוב. אני לא מכיר אף ערוץ אחר בישראל שיש לו תזמורת משלו, אז זה אחד הייחודים של רשות השידור, ובאמת אנחנו עושים את כל המאמץ להביא את התזמורת הביתה לאנשים, גם דרך גלי היתר וגם דרך המסך הקטן והקטנטן, כדי שאנשים יוכלו ליהנות מהתזמורת, גם אם לא יכולים להגיע לירושלים. אנחנו גם נגביר את שיתוף הפעולה בין התזמורת ובין רשות השידור, וזה יבוא לידי ביטוי בתוכניות נוספות בטלוויזיה שבה נראה את התזמורת, ועוד יותר תוכניות ברדיו שבה נשמע את התזמורת, ויהיה שמח. 75 שנים זה לא הולך ברגל לכל מוסד בארץ, ובעיקר לא למוסד מוזיקלי כמו התזמורת הסימפונית, שהפכה להיות עוגן תרבותי של ירושלים במשך עשרות שנים. מה שמייחד את התזמורת הזאת זה שהיא כרגע נמצאת באיזה מין תנופה של התחדשות והתרעננות. אם עד לא מזמן רוב הנגנים היו יוצאי ברית המועצות לשעבר ועולים ממדינות שונות, היום ככל שהזמן עובר נכנסים יותר ויותר צעירים ישראלים, ילידי הארץ, לתוך סגל הנגנים, ואתה רואה הרבה יותר פנים צעירות, ויש איזו הרגשה של התרעננות והתחדשות למרות שזאת הגברת הזקנה בת ה-75. ככה זה התחיל. לפני יותר מ-75 שנה, על גבעה ליד רמלה, שם נחנך שירות השידור של פלסטינה, ונפתחו שידוריה של תחנת הרדיו של המנדט הבריטי בארץ ישראל. למוסיקה היה חלק חשוב בשידורי הרדיו הצעיר, ומשום כך התכנסה חבורה של מוסיקאים להרכיב את התזמורת הקאמרית של שירות השידור של פלסטינה. חבורת המוסיקאים החלוצים הזו שמה לה למטרה לנהל חיים מוסיקליים פעילים בירושלים באמצעות קונצרטים, ובארץ כולה באמצעות שידורם ברדיו. ומקום המדינה היו הבסיס למשהו היום התזמורת הסימפונית ירושלים, רשות השידור. צריך לזכור שני דברים. האנגלים חנכו אותה, והאנגלים הביאו מסורת שתזמורת פתאום היא לא רק אולם, אלא היא משדרת לכל העולם. ההפצה של המוזיקה הקלאסית, זה היה העניין. גם יש לך מותג שנקרא ירושלים. אף תזמורת בעולם לא יכולה לתזמורת ירושלים, והעולם קונה את המותג הזה. כשהיא מופיעה בארצות הברית או במקומות אחרים, ירושלים משחק. אם סטרווינסקי בא לישראל, מנצח על תזמורת הזאת בביצוע בחורה עולמי של יצירה שלו, אם פנדרצקי מגיע, מנצח שוב ביצוע בחורה עולמי ליצירה שלו דווקא עם התזמורת הזאת, זה מראה לך על החשיבות שגם העולם ייחס לתזמורת. אחרי שקימו מדינה, אני חושב שוב, העניין הזה שיש תזמורת סימפונית בירושלים, גדולי היהודים משתתפים בבאים אלה, אפילו הסיפור המורכב הזה עם אוטו קלמפרר שהגיע, כן יהודי, לא מומר, כן מומר, מנצח, מוציא מהם צליל חלומי בשנות ה-50 שאף אחד לא חלם שהם מסוגלים להפיק צלילים כאלה, וההמשך, שמות גדולים אחד אחרי השני בארץ ובעולם, וכולם כאן בירושלים.
הזמר הווירטואוז שלמה מינץ, שהחל להופיע כבר בגיל 11, הגיע לירושלים לקונצרט עם התזמורת. הקנר היהודי-פולני הנריק שרינג, שנחשב אחד מגדולי הקנרים של המאה ה-20. דייוויד סטרן, בנו של הקנה הנודע אייזיק סטרן, ניצח על התזמורת. ללו שיפרין, המלחין שהרבה לכתוב לקולנוע ולטלוויזיה, ואחראי בין השאר ללהיטים כמו נעימת הפתיחה של הסדרה משימה בלתי אפשרית, בא אף הוא לארץ לנצח על קונצרט מיצירותיו. הפסנתרן הגדול, מגדולי המוסיקאים בדורנו, ארתור רובינשטיין. אתה, כמו שאמרנו, עומד בראש התזמורת, פועל רבות. איך בעצם באמת מביאים את התזמורת, מנגישים אותה לקהל, מושכים עוד קהל להגיע, שומרים למעשה בעצם על רעננות המוצר ועל הפופולריות שלו בציבור? האמת שזאת בעיה, בעיקר בירושלים, שיש בה קהל חרדי שהולך ומתגבר, יש קהל ערבי שכמעט לא מגיע אלינו, ויש הרבה חילונים שעוזבים. אנחנו משתדלים אבל להגיע לדור הצעיר. אנחנו עושים פעילויות בבתי ספר, כ-100 מפגשים בשנה, כדי לדבר עם הילדים ולהדגים להם על מוזיקה קלאסית. זה בעצם לבנות דור עתיד שאחר כך יהיה קהל שיגיע בערב. זאת פעם ראשונה שתלמידי תיכון בצורה מסודרת, כחלק מתוכנית הלימודים, יגיעו לקונצרטים שלנו, ואנחנו מקווים בעזרתם לגדל את הדור הבא של הקהל. זה הדור שיהיה כאן בחגיגות ה-150, כמה ש... אנחנו כנראה... אנחנו לא נהיה, אבל... אנחנו כנראה כבר לא נהיה, אבל אני מקווה שהדורות הבאים יבואו וימשיכו ליהנות ממוזיקה טובה. תשום מזל טוב לערב החגיגי הזה. תודה רבה.